יחסית התחלתי לאייר בגיל מאוחר, התחלתי לאייר בגיל 30. קדם לזה תקופה מאוד ארוכה בעצם של מצוקה. הייתי שנתיים בניו יורק לבד, טיפסתי על הקירות, לא מצאתי עבודה ראויה, ובעצם זאת הייתה, שם התחלתי לאייר. אני חושבת שבגדול נקודת המבט שלי על החיים היא קומית. ואני אומרת קומיות, לא כי תמיד זה נורא מצחיק, כי בתור יוצרת של קומיות אני לא משועשעת, זה עבודה קשה, אני מזיעה בשביל זה. כי יש משהו כל כך קשה וארעי ושרירותי בחיים, שבעיניי רק היכולת לחלץ מהם הומור, זה מה שהופך אותם לראויים. אני חושבת שלבחור לראות את החיים מנקודת מבט קומית, וזה לא משנה באיזה הקשר, אם זה הקשר פוליטי, או חברתי, או תרבותי, או פרטי, אישי, זה סוג של כלי נשק, אבל זה כלי הנשק של החלשים. השמנמנים האלה שעומדים מהצד ואומרים, אל תתעסק איתי, אני נכנע, זה הומור. הומור יודע שאין לו בעצם איך להילחם בשרירותיות ובכאב. אז כל מה שנותר לו זה להיות הילד השמן הזה שאומר אני נכנע, אני נכנע. אבל תראו, זה מצחיק. זה פשוט מצחיק.